אני חושבת שאנשים שמגיעים לירושלים חושבים שהיא משעממת. שאין פה חיים חברתיים, שאין פה צעירים, שאין פה מה לעשות, שמשעמם פה. חיפשתי דירה במרכז העיר והיה לי מאוד קשה למצוא. וגם מה שחסר לי קצת זה טלפון, אינטרנט, קשר עם המשפחה בחול. עזיבת הצעירים היא אחת הבעיות הקשות בעיר. הצעירים עוזבים בהיעדר פרנסה ותעסוקה, בגלל מחירי דיור, ובגלל איכות חיים לחלק מהאנשים. להמשך ההגירה השלילית, משמעותה, אובדן העיר ירושלים, במתכונת שאנחנו רוצים לראות אותה. צעירים במרכז, the Jerusalem Young Adult Center, is the platform for young adults in Jerusalem to fulfill and express their potential as active citizens and the future leadership in Jerusalem. The center has recognized the need to address the challenges that young adults confront once they complete their army service, specifically when it comes to education, employment, community life. יותר מ-70% מהצעירים היו רוצים להישאר בעיר אם היו יכולים. הבעיה היא לסדר להם את הפרנסה, את התעסוקה, את המגורים, את איכות החיים. אלה נושאים שבעבודה ממוקדת, בשיתוף פעולה עם הצעירים, אפשר עקב לצד אגודל לחולל את השינויים שיצרו את ההגירה השלילית. We have developed a variety of creative and innovative services and tools in order to provide an effective answer. תוכנית גן העצמאות בירושלים מגדירה מחדש את הגן המרכזי בירושלים כמקום פתוח לפעילויות ספורט, תרבות ושעות הפנאי. פעילויות כמו הופעות מוסיקה, ספורט וניו אייג', אומנות ופעילויות סביבתיות, סדנאות מחזור, שוק יד שנייה, רכיבה על אופניים ותוכניות רבות נוספות. אנשים לא באים לפה יותר רק בשביל ללמוד ולעזוב את העיר. אנשים מגיעים לפה, מגלים שיש מה לעשות פה ונשארים בעצם בירושלים אחרי זה. מישהו מגיע לכאן לתחום אחד ואז הוא מגלה שיש פה דברים אחרים שמעניינים אותו, ואז הוא פוגש אנשים שיכולים יחד איתו להתפתח בעוד איזשהו תחום, וזה אי אפשר להחליף את זה. יותר ויותר צעירים שמגיעים ופוקדים את העיר, אז זה משהו שהוא מגמה כללית. ומתוך הבעיות שבאו מהסטודנטים, באו גם הפתרונות גם מאותו קהל של סטודנטים. אז ככה שכל דבר שנעשה פה הוא בעצם ממש עונה לצרכים הספציפיים של מי שגר פה ומרגיש את הדברים. תוכנית ייחודית נוספת נקראת לראות אתיופיה, תיעוד ושימור מורשת ותרבות יהדות אתיופיה, על ידי תיעוד הסיפורים האישיים על המסע והאתגרים שעברו בדרכם לישראל. הפרויקט מדגים את רגישותו של המרכז ומחויבותו לענות על הצרכים השונים של אוכלוסיות שונות בקהילה הירושלמית. הפרויקט לראות אתיופיה בא מבחינתי לענות על הצורך לספר את סיפור העלייה של יהדות אתיופיה, ומתוך כך לענות על שני צרכים נוספים. הראשון הוא לחבר בין הדור הצעיר והדור המבוגר בתוך הקהילה האתיופית, והשני הוא להוות גשר ולחבר בין הקהילה הישראלית לבין העדה האתיופית. כיום ישנם אלפי חיילים בודדים מחול, אך אין מרכז או ארגון ממוסד העונה על צורכיהם. לוקח לנו הרבה זמן ללכת לעשות קניות, לעשות כביסה, וזה אוכל לנו את הזמן של החופשה שלנו הקצרה. המרכז לחיילים בודדים בירושלים יהיה מקום מזמין וחם בו יוכלו לבלות מספר שעות במקום נקי ושקט, ויהנו ממתקנים כגון מועדון עם מחשבים, אינטרנט וטלוויזיה, מטבחון ומכבסה,
עיתונים ומגזינים במגוון שפות. לאפשר לצעירים בירושלים להיות מעורבים באחריות ובשותפות לשאלות שהעיר הזאת מתמודדת בהם, ולהשתמש במרץ שלהם ובתובנות שלהם לפיתוחה של העיר. זה בידיים שלנו לחולל את השינוי. This project was founded by many different organizations and foundations. We welcome all of our partners to take part in fulfilling our vision.